לתת את הנשמה ואת הלב. קבוצת הנוער של הפועל ירושלים ברמות נרתמה פעם נוספת לפעילות למען הקהילה, כשהמצא את משפחתו של ברקאי שור זיכרונו לברכה, חייל צה"ל שנהרג במבצע צוק איתן. ברקאי נתן והתנדב בכל מקום בו היה יכול. לזכרו הוכרז שבוע אבו יויו, שק קמח, כמסמל את האפשרות לשים את עצמנו מתחת לאחר, לסחוב אותו יחד איתנו ולעזור בכל דרך אפשרית. ברקאי היה באמת איש יוצא דופן ברצון שלו לנתינה. הוא התנדב כמעט בכל מקום אפשרי. העמותה שהיום כל ההכנסות מהמשחק קודש לעמותת שכן טוב, היא עמותה שמחלקת מזון לנזקקים. ברקאי היה מתנדב שם. במד"א הוא היה מתנדב מגיל 15. היה לו את היכולת לראות מה השני צריך. שהבן אדם מולך ירגיש שאתה איתו, שאתה משתתף איתו. וזאת הייתה המעלה הגדולה שלו. לעזור, להתנדב ולדעת שגם בדברים הקטנים ביותר שאנחנו עושים, בסופו של דבר מתרחש שינוי, זה היה ברקאי, וזה אנחנו מנסים להכניס בשבוע הזה. אומרים בתלמוד בבלי, אל תקרא בנייך אלא בונייך. בונייך זה לא רק על לומדי תורה, שגם שור היה כזה, זה גם אנשים שמשפיעים בהתנהגות שלהם ובמעשים שלהם על הסובבים אותם. ואם הגענו למצב כזה שאנחנו בזכות שור נקבל על עצמנו לעשות משהו לטובת האחר, משהו קטן לטובת האחר, אשרנו וטוב חלקנו. גם שחקני הפועל ירושלים הגיעו לאירוע המרגש, שיחקו עם הנערים, חילקו חתימות. ברקאי היה אוהד הקבוצה ואחיו, ראם, משחק בקבוצת הנערים של המועדון. ברקאי נולד בדיוק בזריחה, והוא קיבל את השם שלו, ברקאי, תחילת האור הראשון של היום. בשנים הקצרות שהוא חי, הוא הצליח להפיץ את האור והגיע ונגע בליבם של אנשים רבים. בצבא יש יחד שבטי ישראל. כל האנשים, מכל המקומות, מכל בתי הספר, מכל הערים, מגיעים ביחד. וטבעי שבהתחלה יהיו קצת חיכוכים. ושמענו בהתחלה שכשצריך לסחוב אלונקה, אז באמת זה נורא קשה. ולא כל אחד רוצה להיות מתחת לאלונקה. ואז ברגע שאחד רוצה שיחליפו אותו, ואחרים לא מסוגלים, אז מדרך הטבע מתחילות קצת בעיות וחיכוכים. ושמענו על ברקאי שבאמת תמיד הוא התנדב לעמוד מתחת לאלונקה. ואחת התמונות שנבחרה פה באמת, כשברקאי עומד מתחת לאלונקה, כי זה מה שהחברים שלו סיפרו תמיד. והם אמרו שמהנכונות שלו תמיד לעמוד מתחת לאלונקה, גם הם הושפעו. וזה התהליך שקורה בדרך כלל. הרי לא המציאו את הצבא עם ברקאי וזה לא נגמר אחריו. תמיד מתחילים באותה דרך ותמיד צריכים להיות האנשים שהם מושכים קדימה. האנשים שבהתנדבות שלהם, האנשים שבנכונות שלהם לסחוב את האלונקה, הם בעצם מוציאים את העגלה מהבוץ ודוחפים אותה קדימה. בתור ספורטאי לדעתי, יותר חשוב מהכדורסל, מה שאנחנו נותנים על המגרש זה לבוא ולתת לקהילה ולדברים כאלה, כמו השבוע אבו יויו הזה למשל, לתת לקהילה זה הכי חשוב, ואני שמח להיות פה ולתת את הכבוד, במיוחד למשפחה הזאת. לתת. בהמשך הערב נערך משחק בין קבוצת הנערים לחבריו לצוות של ברקאי. ברקאי מייצג את ישראל היפה, את ערכי הנתינה, העזרה לזולת והחלש. בכל דרך בה הלך ובכל מעשה אותו עשה, שמר ברקאי על דרך ארץ, צניעות, נועם הליכות ואהבת חינם ללא לאות ותנאי. הערכים אלו הם בדיוק אותם ערכים שאנו כמחלקה שמים לנו בראש מעיינינו בכל יום מחדש. האירוע הזה הוא הזדמנות שלנו להשתתף במבצע החשוב והמרגש. אנו מחזקים את ידי המשפחה ומודים לה מקרב לב. תודה על הזכות לזכור ולהזכיר. תודה על הזכות להיות חלק מפרויקט ההנצחה המבורך של ברקאי. עשרות בני משפחה, חברים ומוקירי זכרו של ברקאי הגיעו לאולם הספורט כשכולם מאוחדים ברצון וביכולת לתרום לאחר, לעזור ברוחו של ברקאי שור זיכרונו לברכה.